בינלאומי. פסיכולוגי, כלומר הרפואי, נמצאת איתנו דוקטור רונית אלמוג, שהיא רופאת נשים, מנתחת וגם רופאה מאוד ידועה. תודה. ומן הצד השני נמצאת דוקטור דנה אדלר, שהיא פיזיולוגית של המאמץ, אז בעצם את יכולה להביא לנו את כל הפן הפיזיולוגי המדעי של העניין. נכון, בשיחת וידאו, דוקטור טלי צוקרמן יפה, מנהלת השירות לאנדוקרינולוגיה וסוכרת בנשים ובהיריון, רופאה אחראית במרכז הרב תחומי לחיים בריאים בשיבא, וגם מרצה באוניברסיטת תל אביב. אהלן, מיד נעידה. טוב, רגע, רק נגיד, טלי, בת כמה את? 51. דנה? עוד מעט 49. 49, רונית? 49, עוד מעט 50. עוד מעט 50. בקיצור, אתם מעבר לזה שיש לכם כובע מקצועי ועשיתם דוקטורט, יש לכם גם ניסיון אישי, מה שנקרא כמעט עשור של עניין, ועוד אחת, שאומנם דוקטורט היא עדיין לא עשתה, אבל יש לה המון ניסיון עם הגוף שלה, עם דיאטות ועם... אבל רק שנה מעל גיל 41. דוקטורט של החיים, אני אובייקט. לירון שמה. בוא נדבר על זה. אז איך עושים את התחקיר? כל זה בשבילי, בשביל שאני אבין, מה קורה פה? אני אובייקט. את בת 41. נכון. ברוכה הבאה. Welcome. Welcome לשנות ה-40 של חיי. מה את חובה? מה אני חווה, אוקיי. אני ילדתי מאוחר יחסית, היא הייתה אחראית אגב, הייתה איתי בחדרי הלידה הזאת. והגוף, אחרי לידה, אתה רוצה להריד... את רוצה, כי אתה לא רוצה אחרי לידה. נכון, את רוצה, אתם כל כך צודקים בתיקון הזה. בקיצור, רציתי לחזור לגוף שלי, ויש את המשקל שהייתי לפני ההריונות בגיל 36, וזה לא קורה. והנה, גם עכשיו נכנסתי וכולכם אומרים, יואו, איזה יופי, ובאמת רזיק. לא, אני לא אמרתי. נכון. אני אמרתי. רונית אמרה לי פה, כי רונית מודעת למאמצים, ואנחנו כאן כדי לדבר על המאמצים, שזה לא משנה כמה אני אתאמץ, על המשקל לא יופיע את אותו מספר שיופיע לפני 5 שנים. מה הפרש? לא, זה לא משנה, ליאן. יש הפרש של בערך... 2-3 קילו. זה לא משנה, אבל למה אני אומרת שזה לא משנה? כי אנחנו לא רוצים להיכנס לחיים, לחטט בתוך המספרים של לירון, אנחנו רוצים לקחת את התופעה הזאת ולהגיד, החברה, הפרסומות, השלטים מוכרים לנו, תחזרי לעצמך. אם לא חזרת לעצמך, סימן שאת לא מספיק, לא מספיק שומרת. בכלל, בגיל 40, את יכולה להיות אותה אישה שהיית בשנות ה-30. לא, תן לי לסיים את המשפט. אם לא חזרת לעצמך, סימן שלא מספיק התאמת, לא מספיק צמת, לא מספיק עשית ספורט, לא מספיק עשית דיאטה. מצד שני, אף אחד לא מספר לנו בתקשורת האם באמת אישה שמתחילה לעשות תהליך של עברת אורח החיים בגיל 45, היא מגיעה מאותה נקודת מוצא של אישה בת 35 או 25, ואת הרפל הזה באנו לפגע. עכשיו, אני רוצה באמת לומר בהקשר הזה ולהוביל למומחיות שנמצאות כאן, באמת לא מדברים על זה, ואת נמצאת במין איזה מסכת תסכול של בוא נתאמן יותר, ונלך יותר, ונאכל פחות, ונעשה את זה, ואתה מבין, אני מבינה שזה לא מגיע לשום מקום, ואז יש כל מיני שינויים אחרים של חילוף חומרים שלא מדברים עליהם, של אור שאין לו את האלסטיות, שגם כשאת מתכווצת, הוא עדיין... זה לא נראה אותו דבר. ולשם התחלת הדיון, אני רק אוסיף את הנתונים שמתקבלים מתוך המחקרים על דימוי גוף. כמות הפרעות האכילה אצל נשים מעל גיל 40 בעשור האחרון עלו ב-80%. כלומר, כמות הנשים שסובלות מהפרעות אכילה שמתחילות להן אחרי גיל 40, עלתה בצורה דרסטית, וקושרים את זה המון לנשים שככל שהן יותר חשופות לפרסומות, לאינסטגרם שאומר להן שהן חייבות לא להתבגר, הפרעות האכילה והבעיות בדימוי גוף עולות. אז בוא נתחיל דווקא עם הזום שלנו. בבקשה. כי יש לנו בעצם בזום את האנדוקרינולוגית. דוקטור טלי צוקרמן יפה, מה קורה לנו מבחינה הורמונלית? אז אני חושבת שיש שינויים הורמונליים רבים גם אצל גברים וגם אצל נשים. אצל נשים זה מאוד דרמטי, בגלל באמת השנים האלה של הפסקת המחזור החודשי והפסקת ההפרשה של האסטרוגן. ואני רוצה גם להסב את תשומת הלב לתופעה שהיא אולי המשמעותית ביותר בסיפור הזה, וזה הירידה במסת השריר עם הגיל. אנחנו יודעים שמסת השריר שלנו הולכת ועולה, גילי ה-20, אחר כך היא נשארת באיזשהו פלטו, והחל איפשהו שם בין גיל 40 ל-50, היא מתחילה לרדת. וכל עשור שעובר, היא יורדת בצורה חדה יותר. ובעצם כל עשור צריך לעבוד קשה יותר בשביל לשמור על אותה מסת, בשביל לשמור על אותה מסת השריר, ובאופן טבעי, כשמסת השריר יורדת, יש מקום למסת השומן לעלות. אז בעצם, דוקטור, מה שאני שומעת ממך, שאם אישה כל חייה מקפידה על אורח חיים בריא ועושה ספורט, אותו הדבר,
היא תעלה מעט במשקל בכל שנה או בכל עשור, וזה לגמרי בריא ונורמלי. אין פה עניין שהיא לא בריאה פתאום. אבל יש פה עניין אחר, שהאופנה אומרת לה שהיא חייבת להישאר עם הבטן השטוחה ועם אותה מסת שריר. אז בואי ניקח את השאלה לחברות שלך פה, הקולגות, ונראה... רגע, אני רק רוצה... כן, תכף נחזור אלייך, נחזור אלייך. נחזור אלייך עוד שנייה, בסדר? אני רוצה לפנות אלייך, דוקטור אלמוג. האם באמת, כמו שאמרה האנדוקרינולוגית, זה טבעי? אז קודם כל, נשים בגיל המעבר זה נשים בשיא הפריחה שלהן. עכשיו הם בשלב אחר... 40 זה גיל המעבר? לא, אני מדברת, גיל המעבר הממוצע הוא 50, אבל השינויים מתחילים כבר קודם. תגדירי רק מה זה גיל המעבר. גיל המעבר זו אותה תקופה שבה השחלות מפסיקות לייצר את הורמוני המין העיקריים, אסטרוגן, הנשיים, אסטרוגן ופרוגסטרון. אנחנו, הנשים, נולדות עם איזשהו מאגר קבוע של ביציות, שהולך ופוחת עם השנים. לקראת גיל המעבר, כמעט ולא נותרו ביציות, ורמת האסטרוגן, שהוא ההורמון הנשי, יורדת בצורה משמעותית. ההורמון הזה הוא חיוני לכל הרקמות בגוף, וכתוצאה מהירידה הזאת באסטרוגן, אנחנו נראה תסמינים בכל הגוף. אבל רונית, את אומרת, דוקטור, את אומרת, אנחנו בשיא הפריחה, עד לפני 5 שנים קראו לנו גיל הבלוט. לא, לא, גיל הבלוט זה מושג שכבר באמת, מי שהמציא אותו, היה גבר. גבר. באמת מדובר בנשים בשיא הפריחה שלהן. למה? אבל הגוף עובר, כי בדיוק עכשיו סיימנו מבחינה מקצועית, אנחנו בשיא, והילדים בדיוק עוזבים את הבית, וזה הזמן לעשות כיף, ובדיוק עכשיו תסמינים, ואם פעם, כשרצית לרדת במשקל, זה היה ככה בקרה. היום זה קשה, אבל יש לזה הסבר פיזיולוגי. החסר הזה באסטרוגן, שהוא חיוני לכל הרקמות בגוף, יש לו הרבה ביטויים, מעבר לביטויים שכולכם מגירים, גלי חום וכל התסמינים של גיל המעבר, זה גם משפיע על השומן, ובממוצע, נשים עולות ב5 שנים ראשונות לאחר הפסקת הווסת, כ6-7, אפילו 8 קילוגרם. זה דבר שאנחנו רואים אותו. ואת אומרת, זה טבעי ונורמלי, לא צריך... אבל למה זה? אבל רגע, אבל יש נשים, פיזיולוגי. רק שנייה, יש נשים שמצביעות על אותן תופעות, שהן פתאום יותר קשה להם לרדת במשקל, עוד לפני שהפסיקה הווסת. נכון, נכון, זה נכון. תראי, אסטרוגן, כל הפיזור של השומן בגוף תלוי בהורמון אסטרוגן. לנשים יש יותר אסטרוגן באזור הירחיים ובאזור הישבן, לעומת גברים שאצלם השומן יותר מצטבר באזור תת האור של הבטן. עכשיו, מה שקורה, ברגע שיש בגיל המעבר ירידה ברמות האסטרוגן, אז באופן יחסי רמת הטסטוסטרון, שהוא ההורמון הזכרי, גבוה יותר. וזה נותן ביטוי בגוף. פתאום יש דיסטריביוציה של השומן מאזור הירחיים וה... חלוקה. נכון, זה זז פתאום לכיוון הבטן. יש ירידה במסת השריר, יש הצטברות של שומן בסביב הבטן, השמנה בטנית ובאיברים, ולכן יש יותר כבד שומני ועלייה בתנגודת לאינסולין, כלומר הגוף עובר הרבה שינויים. אבל מעבר לזה שיש עלייה בתנגודת האינסולין, לפעמים אני מרגישה, לפחות ממה שאני פוגשת המון המון נשים בפעילויות שאני עושה, שהסטרס והאובססיה לתקן את עצמך ולראות כמו שנראית לפני 10 או 15 שנה, פוגעת בבריאות לא פחות. נשים מעלות קורטיזול כי הן כל היום בסטרס, מתמכרות לכושר ופוגעות בגוף שלהן, מתמכרות לדיאטות ומחסירות מעצמם מיקרונוטריאנטים, ויטמינים ומינרלים שהם חשובים כדי לשמור על המוח שלהן, על השינה, על החשק נכון. המיני. נכון. אז השאלה היא איך אנחנו מאזנים. בוא נשמע אותך. אז בוקר טוב. אז קודם כל נאמרו כאן כמה דברים מאוד מאוד חשובים. אני אתחיל דווקא עם האנדוקרינולוגית, בנושא של מסת השריר הזה, מה שאנחנו מגדירים ה-lean body mass. חלה ירידה במסת השריר עם השנים, וככל שאנחנו כמובן כן נקפיד על עבודת התנגדות, עבודת רזיסטנס, נוכל לפחות עבודת התנגדות, עבודת כוח. מה זה אומר? משקולות? משקולות, כל עבודה, זה יכול להיות כדור, זה יכול להיות גומי, כל דבר שבעצם מהווה התנגדות. נכון, לא, לא עבודה ש... לא זה לא הליכה וריצה. זה לא שאני באה פחות, לא, לא פחות. אני אומרת גם, גם וגם. אבל הנושא של לעבוד על מסת השריר זו המכונה ששורפת את האנרגיה. ברגע שיש לנו תהליך שנקרא אטרופיה, ירידה במסת השרירים השנים, אנחנו בעצם רוצים למנוע זה על ידי עבודת התנגדות. אנחנו כן רואים ירידה מטבולית, דרך אגב, מבחינת אחוזים, זה מדובר על 2% כל עשור. 2% כל עשור. כן. כלומר, אם שקלת 60 בגיל 40... מבחינה מטבולית 40? הגוף פחות יעיל, אבל עדיין 2% כל עשור זה לא מצריך עלייה של 30 קילו. נכון. זאת אומרת, זה פיין טיונינג של קצת להקפיד בנושא של ההכנסה מול ההוצאה. עכשיו, כל מה שקשור לאסטרוגן ופרוגסטרון, אנחנו מתייחסים באופן כללי, יש ירידה, כפי שבדיוק דוקטור אלמוג ציינה, אבל אנחנו רוצים לראות איך דרך אקסרסייז, דרך פעילות גופנית, אנחנו כן משפיעים על המנגנון שמפחית לנו את המצב רוח, הרי ירידה הורמונלית מפחית לנו את הדכדוך מעלה לנו כמובן. אז זה מה שאת אומרת, זה שיורדת רמות האסטרוגן, אבל אפשר נגיד להעלות אנדורפין או דופמין באמצעות ספורט. אפשר גם להעלות מסת שריר. גם מסת שריר, אבל גם חשוב לעצם. וגם לעצם, גם לשריר. ואתם יודעים שגם טסטוסטרון חשוב בנשים וגם תורם למצב רוח. גם האסטרוגן תורם למצב רוח. יש הורמונים כמו אוקסיטוצין,
אנדורפינים, סרוטונין, דופמין, הורמונים שמופרשים בפעילות אירובית. ונשים מעידות, כשהן בגיל המנופאוזה, מה שאנחנו מגדירים, בגיל של הפסקה, שירידה משמעותית, פשוט מציל אותם הימים שבהם הן פעילות גופנית. עצם ההליכה... צריך להעלות פעילות גופנית? בוודאי. אבל השאלה אם, את אומרת, הרבה נשים אני רואה, נגיד, שאת רואה אותם במכון כושר על ההליכון. אז היא כבר מדיברת על הנשים שנמצאות בקצה השני. אבל את אומרת, הן לא בכלל לא מבקרות במשקולות. אז אני רוצה רגע לציין, כי ציינה כאן משהו של ההיסטוריה. הרבה נשים שכן עשו דיאטת היו-יו. פיקים האלו. עלייה שמנה. פגעו בלינבלימס, במסת השריר הרזה, פגעו במטאבוליזם, פגעו בבלוטת התריס הרבה פעמים, ואז הן מגיעות לגיל הזה, שבעצם התגובה, הגוף מאוד מאוד חכם. הוא אומר, רגע, אני כבר מכיר את היו-יו הזה. אני מעט את קצב הפירוק, אני לא ממהר, אני פחות יעיל, שזה יריעה ברגל. הרבה נשים, דרך אגב, שירדו בצורה מבוקרת. פעם אחת לא פגעו במטאבוליזם כמו אותן שעשו את דיאטת היו-יו. דיאטות טרנדיות. לא, אני רוצה לומר, זאת אומרת, אני חושבת על הצופות בבית והעוקבות שלי ששומעות בשורות שאולי הן נשמעות נורא נורא קשות. באמת יש ירידה באסטרוגן וצריך לעשות יותר ספורט. אני רוצה גם לומר שזה אפשרי. אז הדוקטור אמרה שזה גם התקופה שאת הכי פורחת. כולן מעל גיל 40 ונראות נהדר. נכון. אז רגע, מה אפשר לעשות? בואו נעבור לשלב הבא. מה אפשר לעשות? הבנו מה קורה. אז בואו נתחיל לדוקטור. עוד דבר אחד קטן. יש את ההורמון, את בטוחה שאת מכירה אותו, ההורמון שנקרא גרלנד, שהוא למעשה אחראי על תחושת הרעב שלנו. מדי פעם הוא מופרש, כל כמה שעות הוא מופרש בצורה פולסית וגורם לנו לרצות לאכול ולנשנש. עכשיו, מה שקורה, הירידה באסטרוגן גורמת לו לעלות. אז כך שגם תחושת הרעב עולה בתקופה הזאת. נשים שלוקחות לדוגמה טיפול הורמונלי שיש בו אסטרוגן, תהיה להן פחות. זה פחות ישפיע. ואז קצב העלייה במשקל יהיה קטן יותר. דוקטור, אני רוצה... סופרמן יפה. טלי. אני רוצה נורא לחזק את מה שנאמר פה, שבאמת הנושא, דיברנו קודם על הסרקופניה, על הירידה המואצת הזאת במסת השריר. אנחנו חיים, אפשר להסתכל על התקופה הזאת שבה אנחנו חיים, כניסוי בביולוגיה. אנשים אף פעם, בכל השנים שהמין האנושי חי, לא חיים כל כך הרבה שנים. אנחנו חיים בניסוי, אנחנו חיים בניסוי, ובעצם אנחנו צריכים לדעת לעשות אותו בצורה הטובה ביותר. אז בגיל 40-50, באמת אני נורא תומכת במה שנאמר פה, המיקוד הזה בפעילות גופנית, אבל נכונה, מתונה, זאת שבונה מסת שריר, זאת שתזונה נכונה, מתונה וכו'. והרבה פעמים, כן, הרבה פעמים אני חושבת שדווקא איזושהי מעטפת טיפולית שמזהה את הדברים ויודעת לתת את הפעילות הגופנית הנכונה, את ההורמונים שצריך לתת אותם. אז זה חשוב, מגיל 40. אז בוא נשמע קצת... לסיום, אנחנו חייבים לארוז. אז אני רוצה שנצא, אנחנו תכף נצא פרסומות. אחרי פרסומות לירון, אולי תפרטי קצת מה את חווית בחיים האישיים שלך, כי אנחנו יודעים, את חשפת, כלומר, מה את עושה היום שעובד לך, מה פחות עבד לך. ומכיוון שדוקטור אלמוג חייבת לרוץ לחדר ניתוח, מה לעשות? אז קודם כל, גם אני חייבת לרוץ. אני רק אגיד דבר אחד שבא... אז רגע, עוד רגע נחזור אלייך, פשוט דוקטור אלמוג חייבת לצאת. לא, אז זהו, גם אני לצערך. אתם רופאות? אני חכה. אני בזום. לא, אני רק אגיד, באמת, אנחנו בקטע הזה, במה שיצרנו במכון האנדוקריני בשיבא, אנשים מבוגרים עם סוכרת, בדיוק פלטפורמה כזאת. טוב, אנחנו חייבים לצאת לפרסומות. אז אפשר לפנות לשיבא, כמובן, לחפש את המכון האנדוקריני, נכון? דוקטור? לא, את המרכז, זה סקרת 360 לבני 60. סקרת 360. תודה רבה לדוקטור. נעשה לייב בפייסבוק. את יכולה להישאר עוד כמה דקות? ללייב בפייסבוק. דוקטור עונית אלמוג, נכנה להישאר. ואחרי הפרסומת יהיה אישה בת 20 שנראית כמו... אני לצערי כבר לעזוב, תודה רבה. ביי, דוקטור צוקרמן, תודה רבה. נערכת הגננת בת שנראית כמו בת 4. אם יש לכם שאלות לדוקטור או ללירון, תכתבו לנו בפייסבוק עכשיו ונשאל אותם אחרי הפרסומות. כבר חוזרים. התוכנית משודרת בחסות Winter Coats by Castrol.